ונשוחח על החוסן הנפשי. מה זה בעצם חוסן נפשי? בואו ניקח ביחד דוגמה. אם מישהו עובר ליד אדם וקורא לו טיפש, האם אותו אדם מאבד את העשתונות, מרים עליו צעקות, משתולל, או מתייחס לזה כאל מילה שעברה לו ליד האוזן וממשיך הלאה? תלוי בחוסן הנפשי של אותו אדם שלעברו הושלחה המילה הזו. כלומר, אדם עם חוסן נפשי גדול לא מתפעל ממישהו שקרא לו טיפש, וממשיך בשגרת החיים, ואולי אפילו מבליח חיוך וקורא לעבר אותו אחד שקרא לו בקריאת הגנאי הזו, אשריך, שיהיה לך יום טוב. מה קורה אבל אם מדובר בצרור מילים חריף יותר? מה קורה אם מישהו מבזה ומשקץ את אביך, את הוריך, או אפילו את אלוקיך? כאן ככל שחוסנך הנפשי גבוה יותר אתה יכול להתגבר, ושם אתה יודע להגיב רק כאשר באמת יש עליך מחויבות הלכתית או אחרת. אדם שמרים משקולות, אם הוא מתאמן על משקולות של 10 קילו, יתקשה מאוד להרים משקולות של 15 קילו. בדיוק כך גם בחוסן הנפשי שלנו. אם החוסן הזה הוא מחזיק מעמד במילים חריפות של 10 קילו, יהיה קשה מאוד לשמוע מילים חריפות של 15 קילו. מה התפקיד שלנו בחיים? לחזק את החוסן הנפשי שלנו משנה לשנה, מיום ליום, להרבות בתורה ומעשים טובים, לשים לב לדברים האיכותיים והרציניים בחיים, להיות שלמים ממה שאנחנו עושים, וכך לחזק את החוסן הנפשי. אדם שיוצא מלוטו עם זכייה של כמה מיליונים ויש לו בכיס צ'ק מזומן, לא מתייחס למי שצוחק עליו, כי הוא שלם עם עצמו והחוסן הנפשי שלו גבוה. ככל שתהיה שלם עם החיים שלך, כך החוסן הנפשי שלך יהיה גבוה יותר. מה המבחן האמיתי? האם המילים הקטנות שפעם היו מפריעות לך, היום כבר לא מפריעות לך? האם המילים הגדולות שפעם היו גורמות לך לזעזוע מוח, היום נותנות לך שקט נפשי או לא? ככל שאתה מצליח להתגבר יותר, זה מראה על הצלחה בחוסן הנפשי, וזהו מבחן אישי ואמיתי, ותהיה בו בעזרת השם הצלחה רבה לכולנו. ברוכים תהיו.